אוקיי. אז יש פה חתול. אז אני אהפוך את החתול. זה אינטראקציה אחת אולי. יש פה חוט. נפיץ לאנשהו. יש לו פה שנפתח. יש לו לשון. איפשהו. וואו. הזנב שלו מותח את האוזניים שלו. כי ככה חתולים, כשהזנב שלו מותח, האוזניים שלו לא בעצם. וכמובן שיש סרדינים שהוא צריך לאכול. אז... אני רואה פה קופסה, סרדינים, יש בפנים מלא סרדינים קטנים. דבר ראשון, אוטומטית, אני רואה משהו כזה, אני מניח שצריך למשוך ולשלוח. יש על זה, אוקיי, אולי להכניס. אני לא רוצה להכניס את זה, כדי שלא יהיה לזה. זה נראה... זה חתול! זה חתול! איזה חמוד, אם אני מושך את האוזניים שלו, לא! עכשיו צריך לקנוח לו את הפה ולהאכיל אותו בסרדינים. let's go! אוקיי, זה נראה כמו חתול, יש לו פרצוף פה. אבל הוא שוכב על הגב שלו, אז כנראה שצריך להפוך אותו. ויש פה כזה ברגליים מסקינג טייפ או משהו שנראה כאילו אפשר לקפל את זה, כמו ברהיטים. אז אני מניחה ש... עכשיו הוא עומד, והוא לא הפוך. האוזניים ש... what? רגע. אוקיי. יש פה חוטים באוזניים, שאני מניחה שהם אמורים לעלות איכשהו. יש פה זנב. כן, אוקיי. מגניב. אוקיי. אז עכשיו האוזניים שלו עומדות. והוא עומד. יש פה גם חבילת סרדינים. וחתולים ידועים בזה שהם אוכלים דגים, אז אני מניחה שאמורים להאכיל אותו. טוב, לא נראה לי שיש דרך אחרת לפתוח. אז ננסה...